אלוורז מאפשר לאבידור שער כאן. שלוש דקות מאוחר יותר, כדור שפגע בבנאדו כמעט שהכפיל את התוצאה. מזל גדול לבית"ר. בדקה ה-17 הגיעה ההזדמנות הראשונה של בית"ר במשחק, שדן ורד בעט לא מספיק טוב. אחרי חצי שעה, מהלך סולו מצוין של עמית בן שושן מחזיר את הצבע הצהוב שחור, זה לחיי, זה 1-1. בן שושן עם דריבל יפה שחותך את כל ההגנה של קריית שמונה. בדיוק 56 שניות אחרי השער של בן שושן, מסירה של יובל אבידור מצא את תומר סוויסה שהרים את הרשת. 2-1 מהמם לקריית שמונה. אלוורז שוב לא שומר את אבידור. סוויסה עם שער בכורה בקבוצה הבוגרת לא יודע את נפשו ברוב שמחה. 2-1 לקריית שמונה בסיום המחצית הראשונה. 11 דקות לפתיחת המחצית השנייה, פרננדז עם הכדור החופשי וגוטיירז עם ההצלה הגדולה מהקו. הבוליביאני של קריית שמונה משאיר אותה ביתרון. דקה 62, ניר נחום שהחליף את אלוורז החלש, מצא ליצחקי, מסר ליצחקי, בן שושן המשיך פנימה, אלא שהוא היה במבטל. דקה מאוחר יותר, כדור חופשי של ברוחיאן, גרשון נפל והשופט שרק לפנדל. בואו נראה מה קורה שם. קולב הבולגרי תופס את גרשון. שריקה נכונה של מנשה משיח. יצחקי ניגש לבעוט. פנדל מושלם. שוויון 2. בעיטה חזקה לחיבור, ובצלאל אין סיכוי להגיע לכדור. 12 דקות לסיום, כולם בבית"ר חיכו להגבהה של צרפתי, אבל לא נתן קטנה לאבידור שמצידו נתן גול גדול. 3-2 לקריית שמונה, צרפתי במהלך חכם, תופסת בית"ר לא מוכנה, ומסדר לאבידור צמד. וזה לא נגמר, דקה עברה, ברוחיאן עם כדור אמן מצא את בן שושן. 3-3, איזה משחק. 3 פעמים בית"ר חוזרת בפיגור, וכמו אבידור גם בן שושן, בשני שלו במשחק. 6 דקות לסיום הגיע הגרנד פינאלי. איזה גול, איזה גול, איזה גול. יצחקי משאיר את העונה של בית"ר בחיים, ואנחנו קיבלנו את הדרמה של סיבוב ט', הדרמה הגדולה ביותר של הכדורגל הישראלי העונה, בית"ר